דלתות אוטומטיות במיינקראפט. אוקיי, בהתחלה עושים 1, 2, 3, 4, 5, 6. בשכבה למטה עושים 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. שמים פה רדסטון. עכשיו פה שמים טורצ'ים. עכשיו מכסים פה הכל עם... אני אוהב עם בלוק איירון, אתם יכולים לקחת בלוק רנדומלי, איזה שבא לכם. שמים פה רדסטונים. עכשיו שמים 1, 2, 1, 2. ושמים 1, 2, 3, 4, 4 בלוקים. אוקיי? ואז שמים פה את הפלטות. ואז זה פשוט נפתח. וכמו שראיתם מקודם בתחילת הסרטון, אפשר פשוט לחצות את הכל. נחצה את הכל. צריך עם עוד שכבות. מחצים. שכבה פה למעלה. וזהו, ככה מכינים את זה, דלתות אוטומטיות במיינקראפט, וזה כל הציוד שאתם צריכים. ועכשיו תדעו